נפתח כאמור בחוק המואזין, שעורר הרבה מאוד ריב ומדון גם בכנסת. שמענו התנגדויות מובנות אולי של חברי הכנסת הערבים, אבל לא רק שלהם. אפרופו ההצתות שהיו בשבוע שעבר, שמענו הרבה מאוד מוסלמים ברחבי העולם שאמרו שזה בגלל חוק המואזין, ועכשיו יוזמה חדשה להגיע להסכמות מבלי להידרש לחוק, ואחד מיוזמי ההצעה הזו זה חבר הכנסת יהודה גליק. שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב לך, שרה, בוקר של הערת פנים לך ולמאזינים. בוקר טוב. אז למה בעצם יש מואזין שמפריע לאמרש במערכות כריזה בבתי תפילה בצורה בלתי נסבלת? אנשים מתעוררים בלילה ולפנות בוקר מקריאות המואזין. אז בואו נעשה חוק שיהיה לו מקסימום של דציבלים מותרים, ובכך נביא את הסדר הציבורי על כנו. אין ספק שזה נכון, מה שתיארת, יש מואזין שהוא מרעיש, הוא קורא לאנשים לבוא לתפילה, וזה מפריע לאנשים. הבעיה שאנחנו חיים במדינת ישראל, שיש לנו פה אוכלוסיות שונות, והחיכוך הוא מלכתחילה קיים, ומה שקורה שחוסר האמון יוצר איזשהו דמיון, וזה אומר שהמוסלמים תופסים את החוק הזה כאילו שמדינת ישראל החליטה להכריז מלחמה על האסלאם, ויהודים לעומת זאת תופסים בעצם המואזין, בעצם הוא לא נמצא שם כדי לקרוא לתפילה, הוא נמצא כדי להפריע לנו, בכוונה הם עושים את זה וכו'. או להסית לא פעם. או להסית. עכשיו, בעצם מה שאנחנו אומרים, כינסנו אתמול בכנסת, יחד חבר הכנסת זוהיר ואני, קבוצה של אנשי דת מוסלמים ויהודים, ובעיקר, זאת אומרת, גם דרוזים וגם קוראים להם נוצרי, אבל הרעיון היה שקודם כל נשמע אחד את השני ונגיד להם, רבותיי, אנחנו מבינים ומכבדים את זה שהמואזין רוצה לקרוא לתפילה. והם אמרו, אנחנו מבינים שהדבר הזה מפריע. בואו, במקום לעבוד באלמנט של כפייה, במקום להכריח, בואו לחוקק חוק שנשמע כמו איזושהי מלחמה, בואו נחשוב יחד איך אנחנו יכולים למצוא איזשהו דרך ששני הדברים האלה יוכלו להסתדר ולגור בכפיפה אחת. דהיינו, בואו מצד אחד נקשיב לצורך הזה של המוסלמים לקרוא לתפילה, ובואו גם נקשיב לצורך הזה של אנשים לשקט. ובעצם אנחנו המלצנו להגיע לאותה תוצאה, אולי אפילו לתוצאה הרבה יותר טובה, בלי האלמנט של החשדנות והכוחניות. בעצם המלצנו שבכל עיר, בעיקר בערים המעורבות, שבו יש טענה של הפרעה, תוקם ברשות אנשי דת, שאולי ברשות קאדי, או שייך, או אימאם, שבעצם יהיו מוכנים לשמוע ולמצוא דרך לפתור את הבעיה, כמו שאגב כבר נעשה בחלק מהמקומות, למשל בעכו, בחיפה, יש מסגדים, למשל בחיפה, ישב אתמול ראש העדה האחמדית, אמר שאנחנו קיבלנו החלטה שהמואזין של הבוקר, של 4-5 בבוקר, לא ישמיע את קולו. כן, אבל אתה מביא דוגמה של ראש העדה האחמדית, אבל אנחנו יודעים שבהרבה מקומות כן מדובר באיזשהו מאבק סמוי שאולי אף אחד לא רוצה לדבר עליו, אבל בסופו של דבר כן יש רצון שהמואזין יהיה משמעותי כמה שיותר מבחינתם או מבחינת התושבים האחרים שהוא ישבש להם את החיים. אז דווקא בגלל זה, קודם כל הבאנו לא רק את ראש העדה האחמדית, הבאנו גם את עכו, שעד לפני כמה שנים היה מוקד לחיכוך, והגיעו הרבנים והאימאמים להסכמה שמתפקדת בצורה מדהימה עד היום, בזכות הרב הראשי של העיר ובזכות המופתי הראשי של העיר, הגיעו להסכמות. כרגע, יחד עם זאת, הבאנו אתמול גם תושבים של היישוב, של העיר לוד, ששם יש מתיחות מאוד קשה. כן. ועמד ראש ועד האימאמים, שתחתיו 400 אימאמים, כולל האימאמים של לוד, הוא אמר, אני מוכן לקחת אחריות. אל תחוקקו את החוק, תקפיאו בינתיים את תהליכי החקיקה,
ובואו, תקשיבו, אני מוכן לקחת על עצמי לגשר בדבר הזה, אבל אם אתם תעבירו את זה כחוק, זה ייצור נוגדנים הפוכים, והתועלת תהיה רק נזק. כלומר, בואו, תנו לנו זמן. מה אומר אז חבר הכנסת שהציע את החוק? אני מניחה שידידך מוטי יוגב. אני שוחחתי על הדבר הזה אתמול כמעט עם למעלה מ-30 חברי כנסת מהקואליציה, שלכאורה תומכים בחוק, והדברים היו נשמעים מאוד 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 סבירים באוזנם, כולל יושב ראש הכנסת, כולל שר הפנים, כולל חברי כנסת, יושב ראש ועדת החוץ והביטחון. שוחחתי והדברים מאוד היו נשמעים. מוטי יוגב. לצערי עדיין, גם מוטי יוגב היה מוכן לשמוע את זה, אבל כרגע החוק זה לא בידיו, כרגע החוק בידי ראש הממשלה וראש הקואליציה. שם הדברים עובדים קצת יותר קשה, אבל אני מאוד שמח שגם נשיא המדינה וגם הרב הראשי לאו הצטרפו למהלך שאנחנו מנסים להוביל, וגם הם מנסים לשכנע את ראש הממשלה ואת ראש הקואליציה להסכים לדחות את העלאת החוק הזה בעוד קצת זמן, כדי לתת הזדמנות למתווה של ההידברות. אני מקווה שנצליח. נכון לרגע זה אני עוד לא יכול לדווח על הצלחה. אני כן יכול לדווח על שיח מאוד מאוד מכובד שהיה אתמול. באמת היו שם כ-30 אנשי דת, ממש שהיית מצפה שאולי יהיה שם ניצוצות, והיה שם דיבור על נושא שהוא כל כך רגיש, ואף על פי כן עשו את זה מתוך כבוד, למרות שהיו שם באמת אנשים שהביעו כאב. אבל אני רק חוזרת איתך רגע לזירה לא הדתית אלא הפוליטית. אתה אומר שזה בידי יושב ראש הקואליציה וראש הממשלה. מוטי יוגב, יוזם החוק, מסכים לוותר על החוק שלו? לא מסכים לוותר. אנחנו כרגע גם לא מדברים על לוותר. אנחנו ביקשנו הקפאת תהליך קידום החקיקה. ומבחינתו זה בסדר? הוא לא נתן תשובה מפורשת, אבל הוא בהחלט היה בקשב. אתה יודע מה אומרים על האמריקאים, שהם אומרים I hear you, זה אומר שהם ממש מקשיבים, אבל זה לא ממש מעניין אותם. תשמעי, אני יכול לעשות את ההשתדלות שבידי, ואני מאוד מודה לחברי זוהיר בהלול, שבאמת זאת הייתה יוזמה שלו, אחרי שאני באתי את כאבי על מה שקורה, ואני חושב שאנחנו, קודם כל, עצם המפגש אתמול היה מפגש חשוב מאוד, הקריאה תהיה קריאה חשובה מאוד. אני מאוד מאוד מקווה, אנחנו גם היום וגם מחר, עד לרגע האחרון, ננסה לקדם את הגישה הזאת, ננסה לגייס את כל הכוחות האפשריים, כי נדמה לי שהעברת החוק תיצור, לפי איך שאני שומע, בקרב המוסלמים, היא תיצור נוגדנים, שיהיה הרבה יותר קשה אחר כך לקדם את זה ולפתור בעיות. כן, רק נגיד שהיינו אמורים לשוחח גם עם זוהיר בהלול, נעלם לנו איכשהו, אנחנו מקווים ששלומו טוב. בכל מקרה, יהודה גליק, תודה רבה לך. תודה רבה. בוקר טוב.